האם השב"כ מסתיר מידע מהציבור הישראלי? תראה, שירות ביטחון כללי הוא בסוף ארגון חשאי. אחד האתגרים, לדעתי, בהבנה של אירועי ה-7 באוקטובר, בדגש על ליל ה-6 באוקטובר, אולי כמה ימים לפני, זה איך אנחנו משקפים לציבור נתונים, תובנות מארגון חשאי. שירות ביטחון כללי משתמש בחסינות האינרנטית שלו כארגון חשאי, על מנת לא לספר לנו עד הסוף היכן הוא כשל, או כיצד הוא כשל, בלחזות או לצפות ובסוף למנוע את המתקפה הרצחנית שבה פשטו עלינו 5,000 מחבלים, פחות או יותר, מכמעט 60 נקודות בו זמנית, כל מערכי האש, מודיעין, דוברות, הכל של חמאס הופעל, מספרים, תראה, יש עניין שנקרא מעבר משגרה לחירום, זה נקרא מעמל בעגה הצבאית. הכוונה היא שאתה נניח מול צבא או מול ארגון מאוד גדול, אם אתה מזהה אותם עוברים משגרה לחירום, משמע, אנחנו ערב מלחמה. האחריות הזו לא חונה רק לפתחו של שירות ביטחון כללי, היא בעיקר חונה לפתחו ברצועת עזה, היא גם חונה לפתחה של אמן, אבל הם, אתה יודע, גם לא כל כך תפקדו באירוע. הדבר הזה לא זוהה. עכשיו, זה מעלה תמיהה באמת מאוד משמעותית. תראה, אם היו 3 חבר'ה, 3 מחבלים קמים היום בבוקר, יושבים בחדר הזה, מחליטים לבצע פיגוע, בסדר? אומרים, דניאל, אתה לוקח רכב, אני מביא סכין, עולים על רכב, לא מספרים לאף אחד. לא כותבים כלום ברשתות, לא מספרים לאף אחד, אתה לא יכול למנוע את הפיגוע. אבל 5,000 מחבלים שפושטים עלינו, ועוד מערכים שלמים שנכנסים למוכנות וכוננות בעזה. כן. הדבר הזה עכשיו. העניין השני, שמה שאני יודע, זה שהיו סימנים מעידים מאוד מובהקים. מאוד מובהקים. משהו בתהליך, משהו בהבנה, בתובנות הנדרשות, בעיקר בשירות ביטחון כללי, פשוט קרס. בעיניי זה עד כדי רשלנות פושעת, לא בגידה. לא תשמע ממני בגידה, אני לא חונה במקומות הללו של הקונספירציות, לא שם. אבל רשלנות, עד כדי רשלנות פושעת, לחלוטין. אוקיי, זה מרתק. אני רוצה לצלול כל הדברים שדיברת עליהם, אני רק אתן שנייה את הקונטקסט הרחב, שהוא בעצם זה שאתה קצין מודיעין מהיחידות הבכירות ביותר בצה"ל, ולכן יש לך גם נקודת מבט מאוד ייחודית בנושא. מה בעצם המחדל העיקרי שהשב"כ מסתיר לדעתך באופן שרשלנות פושעת? תראה, כל מה שקרוי הקונספציה, שזה נכון אגב, שחמאס מורתע וכך וכך לאורך שנים, זה בסדר. זה צריך להיחקר במסגרת ועדת חקירה שתקום, לאומית, ממלכתית, בינלאומית, מה שאתם רוצים. את הארכיטקטורה המשפטית הזו ידונו הדרג המדיני עם הדרג הציבורי ויחליטו, זה פחות מעניין כרגע. אני טוען שבסוף אזרחי ישראל, תראה, תחשוב אני ואתה אזרחים, בסדר? יש לנו איזה ברית עם שירותי הביטחון שלנו, בעיקר עם צה"ל אגב. הברית הזו היא מאוד פשוטה. אנחנו, האזרחים, נותנים לכם צה"ל, מדי 3 חודשים את מיטב הבנים והבנות. אני מחריג כרגע עכשיו חוק גיוס, חרדים, עזוב את זה. ברור, כן. בגדול, ישראלים הממוצעים. חד משמעית. אתם בתמורה, סליחה, אתם מקבלים בנוסף את התקציב הכי גדול, לבזבז, לשמור על ביטחוננו. אתם בתמורה צריכים רק לשמור על ביטחון האזרחים. הדבר הזה קרס באופן מוחלט ב-7 באוקטובר. שירותי הביטחון הישראלים, מוסד, שב"כ, אמ"ן, שמקבלים תקציבי עתק, מיליארדים על גבי מיליארדים, עשרות אלפי אנשים, לתכלית אחת, רק אחת, בדיוק לבוקר של 7 באוקטובר, שפורצת מלחמה, אז לחזות אותה ולמנוע אותה, או מתקפה בסדר שלי, זה הייתה מלחמה. ומכאן, זה הכשל הבסיסי באירוע. שאני שואל את חבריי בשירות ביטחון כללי ובאמן, אנחנו מיליארדים על גלבי מיליארדים, כל השנים. איך יכול להיות שלא מנענו את המתקפה?
איך יכול להיות שבשעה 3 בערך לפנות בוקר, אתם מוצאים התראה שירות ביטחון כללי, התראה כתובה, מפיצים את זה לכל המערכת. אתם כותבים, בסדר תעדוף, שאתם לא חושבים שחמאס פניו למתקפה, אולי זה תרגיל, אולי, אבל אולי בסבירות נמוכה, זה סוג של כזה כיסוי, ישבן, אולי בסבירות נמוכה, הם עלולים לתקוף יישוב אחד או שניים. עכשיו, תראה את הבעיה באירוע הזה. נניח, זה לא נניח, אתם חושבים את זה, כתבתם את זה. מה עשיתם עם הדבר הזה? מה, זאת אומרת, לתקוף יישוב אחד או שניים זה בסדר? זה כאילו בקטנה? לא צריך להעריך לזה? לא צריך לדבר עם הצבא? לא צריך שהמח"ט הגזרתי ידע? עכשיו, אנחנו שגדלנו בעולמות הללו יודעים שעל מידעים פחותים מאלה פי 1000 היינו מקפיצים את כולם. אז מה קרה פה? תסבירו לנו מה קרה פה. אני לא יכול להתעלם מהאספקטים קצת, תקרא להם הפוליטיים, למרות שאני לא אוהב לעסוק בהם. בסוף ראש השב"כ, רונן בר היוצא, הקודם, לאורך שנה לוקח את הארגון לכל מיני מקומות מוזרים, של תקשורת ושל בגצים, ואתה יודע, ובסוף אנחנו הציבור, אבל רגע, עזוב את העניין הזה. עכשיו היו מקומות בתקשורת העזו ואמרו, הוא הראש שב"כ הכי טוב שהיה פה. תגידו, מה, אנחנו חיים במציאות מקבילה? אנחנו לא נולד, כאילו אתם הייתם בירח, איזה ראש שב"כ הכי טוב? הוא חתום על האירוע הכי חמור בתולדות השב"כ. כן. אגב, לא רק הוא, גם הרמטכ"ל הקודם הרצל וכל שדרת הפיקוד שהייתה בימים הללו. איך אתה אומרים דבר כזה בכלל? אתה יודע, אתה יודע, אם הרצל היה יושב פה בחדר הרמטכ"ל הקודם, הוא היה אומר לך את זה, הוא לא אומר את זה, אבל אם היינו בשיחה, מה שנקרא, בשש עיניים, לא לציטוט ייחוס, הוא היה אומר לך שמי שהטעה אותו, בצורה הכי בוטה, באותו לילה זה שירות ביטחון כללי. הוא אחראי בסוף, הרמטכ"ל, כי הוא קיבל את ההחלטה. כן. אבל שירות ביטחון כללי, הוא נסמך על מה ששירות ביטחון כללי אמר לו, שפני חמאס, לא למתקפה, אלא זה תרגיל, או משהו בנוסח הזה. כן. ולכן הצבא נשאר... אתה חושב שבאמת ביודעין, היום, הרמטכ"ל לשעבר הרצי הלוי, זה מה שהוא חושב באמת? אני לא שוחחתי איתו, אני מכיר אותו הרבה שנים, הוא היה מפקדי הישיר כמה שנים, ואני בטוח שהוא תחת התחושה הזו, כי אני מסתכל על הרי הם העירו אותו ב3 בבוקר, את הרמטכ"ל. כן, כן. שזה הזיה לכשעצמה, אבל עזוב את זה. ראש אמ"ן להזכירך ישן באילת, הוא לא היה מספיק חשוב, רח"ט מחקר באמן מטייל, שזה בסדר גמור, כי זה החופש, אני לא אומר שום דבר כטרוניה כמובן, ובסוף מחליטים, וכל הלילה, אגב, שירות ביטחון כללי, צריך להזכיר ולומר, שזה דרמטי בעיניי, הם נמצאים במשרדים. ראש השב"כ, רונן בר, בשעה 11 בלילה, כמדומני ביום שישי, מקפיץ את כל מטה שב"כ לתל אביב, למטה שלהם, ומרחב דרום שנמצאים באיזה מתקן בדרום הארץ, מגיעים לשם. זאת אומרת, הם לא בבתים, הם לא מטיילים, הם לא ישנים. אתם רק עד 3 בבוקר מחליטים להתקשר לרמטכ"ל? אמנם דיברתי עם פיקוד דרום, שבכלל הוא היה בדרך מהצפון, וגם הוא מתוך אחריות אישית שהרכבה לו הבטן, הוא נסע לפיקוד, אבל מה אתם מחכים עד 6 בבוקר לדבר עם הרמטכ"ל? אתה יכול להשאיר לי רק שאני אבין מה בדיוק, מבחינת בורות גם באיך מתבצעים דברים בפועל. מה האחריות של רונן בר הישירה שאתה רואה? אם אני רונן בר, בשעה 11 יכלתי להקפיץ את מטה שב"כ, אני מרים טלפון מהרכב לרמטכ"ל, אומר לו, תקשיב, יש התרחשויות בעזה, לא יודע מה קורה, אני נוסע להערכת מצב, תכיר. קודם כל דורך אותו. ברמה הבסיסית, דורך אותו, או לא אותו, את ראש אמ"ן. דורך אותו. מה, אתה יודע מה אתה מייצר במצב כזה? מה שנקרא בצה"ל הערכת מצב. הרי מה הייתה הבעיה? תחשוב, רוב בעלי התפקידים הרלוונטיים, שזה רמטכ"ל, אלוף פיקוד דרום, ראש אמ"ן, ראש אגף המבצעים, מפקד חיל האוויר בכלל שלא ידע, רח"ט מבצעים, זה אנשים שבסוף מניעים את המערכת לפעולה, היו בבתים. עכשיו, אם הם בבתים, הפקודים שלהם בבתים. בוא. אם לצורך העניין, בשעה 11 בלילה, רונן בר מתקשר לרמטכ"ל, אומר, תשמע, הרצי, יש כמה עניינים, יש סימנים, אנחנו בודקים את זה, אני נוסע למשרד, הוא אוטומטית, הרמטכ"ל מייצר הערכת מצב בצה"ל. מה הוא אומר? הוא מתקשר לראש אמ"ן, אומר לו, מה הסיפור הזה?
ראש אמ"ן לא יודע מה הוא מדבר, הוא מתקשר לפקד 8200, וזה, כל המערכת מניעה את עצמה. אנשים מגיעים למשרדים. עכשיו, אני אומר לך את זה. כי לדוגמה, ב8200 נקלטו 2 שיחות דרמטיות. דרמטיות, אגב, הם לא הופקו. אתה מבין בין קליטה להפקה? קליטה, הכוונה, הם נקלטו במערכת, אבל לא משכו אותם מהמחשב לצורך העניין, והקשיבו להם. אם הם היו מקשיבים להם בזמן אמת, או סביב השעות הללו, זה מה שנקרא, חמאס אומר לך, אני ב-629 תוקף אותך. רגע, קודם כל, האם זה מידע פומבי, מה שאתה אומר עכשיו? זה מידע פומבי, לא יודע אם זה מידע פומבי, אבל אנחנו לא עושים פה עבירת... לא רק במובן הזה, אלא האם באמת אנשים יכולים למצוא את זה בפועל, כדי לאשש את מה שאתה אומר. זה פורסם ככה בחלקים, אני כבר לא זוכר מה פורסם, כל השנה הזאת סבתוכה, אבל 8200 מודים, שהיו כמה שיחות או מידעים, פשוט שלא הופקו בזמן אמת. אחרי תחילת המלחמה, חזרו אחורה וראו שזה שם. כן. אז אני אומר, הערכת המצב הזו מייצרת משהו. הרמטכ"ל סיפר שבשעה 3 ושהעירו אותו, הוא קם מהמיטה, שטף פנים, הלך ישב בחדר ליד, לקח דפדפת, התיישב והקשיב. אבל ברור לך שאתה נמצא בבית, ואתה לא בחדר עם האנשים. האפקטיביות של מה שאתה מבין היא אחרת. היא אחרת. עכשיו, זה מדברים איתו ב3 בבוקר, שמים ב4. כן. אני אגיד לך, אתה נוגע בדיוק בנקודה שאני חושב, גם אמרת מקודם, שמתייחסים לרונן בר בתקשורת ובמקומות מסוימים כבאמת ראש שב"כ הכי טוב שהיה. אני חושב לא בכל המקומות בתקשורת, חלק. ברור. אבל יש הרבה מקומות שכן מתייחסים ככה, ואני חושב שעושים הנחה מסוימת שגם אני עושה, שהיו אלפי תרגילים. זאת אומרת, בדיעבד זה קל להגיד, במרכאות, שהלילה הזה הוא הלילה הגורלי, אבל היו הרבה פעמים כאלה בדרך שגורמים לניוון של המערכת אולי. תראה, הם לקחו את העניין של הסימים לדוגמה. כן. ושפרץ הסיפור של הסימים לתקשורת, אז אמרו, היה בעבר גם. זה נכון. בדיוק. רק שכחו להסביר שבאותו לילה לא היה רק סימים. היה סימים ועוד. היה סימים ועוד. כן. זה ניואנס חשוב עכשיו, נקרא לזה לצופה התמים, הוא אומר, הנה, מה אתם רוצים? לא. יש הבדל שזה רק אירוע סימים מתוחם ומגודר, זה לא האירוע. כן. זה אירוע סימים ועוד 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 ועוד. יש דברים שאני לא יכול לומר. כי הם עדיין חונים בצנזורה, ואני נוהג באחריות אישית, אבל זה לא רק הסימים. אל תלכו לקהל. היה שם הרבה מידע. אז אני רוצה גם שניכנס לתוך הסיפור עצמו, מה קרה, ואני אשמח שאתה תחלוק יותר על השיחות האלה והכל, אבל אני רוצה להישאר רגע בהסתרה. זאת אומרת, אתה אומר שיש איזושהי... אני לא יודע הסתרה, תראה, אני רוצה לחדד את העניין. כן. שירות ביטחון כללי, לדעתי, עשה תחקיר לא רציני, וזה בלשון המעטה. לפחות לחלקים שהציבור ראה. אני אתן לך דוגמה. קראנו כולנו את מה שהם פרסמו. אחד הפסקאות הם רשמו, אנחנו, בניגוד זה היה, אגב, שאתה קורא את זה, אתה מבין שהם כאילו מדברים עם התקשורת, הם מדברים, זה מסמך יח"צ, כי הם ראו את הטענות שעלו במהלך השנה, והם ענו לזה. אז הם רשמו, זה לא נכון שלא הערנו את הצבא, היה שיחות בדרגי עבודה. אז אני אומר, תגידו, את מי אתם חרטטים? תגידו לי, עם מי דיברתם? מה זה שיחות עם דרגי עבודה? הרמטכ"ל לא יודע. איזה דרגי עבודה? ראש אמ"ן לא יודע. אפילו לראש אמ"ן הם לא התקשרו. אז מה אתם מדברים? איך אתה מסביר את זה? אין לי מושג. שיסבירו. אני לא צריך להסביר, אין צריכים להסביר, לא אני. אני רק שם לך את התהייה. תראה, אני לא יודע מה היה ב7 באוקטובר, אני רק שם ספק. בסדר? המטרה תצא עם ספק. שאתה לא יודע מה היה ב7 באוקטובר. לגמרי. נושא שני, הם רשמו, אנחנו תיקפנו את מודל ההתראה לקראת החגים, יחד עם זאת, לא עבדנו על פי המודל שתיקפנו בליל ה6 באוקטובר. תקשיב, שירות ביטחון כללי, זה לא ארגון קיקיוני, זה אחד הארגונים הכי מפוארים במדינת ישראל. אני אומר לך את זה מידיעה, אני שנים, מה שנקרא חונה לצידם, חלק מההכשרות איתם, חבריי, אני מכיר את הארגון מצוין, זה ארגון מפואר. אתה באופן אישי, היה לך הרבה התעסקות איתם. ארגון מפואר, כן. עושה מבצעים נועזים בלתי רגילים, ארגון עם מתודות עבודה סדורות, זה צריך להבין, הוא לא, אגב, צבא הוא ברדק. קח את אמ"ן, אמ"ן, יש איזו בדיחה באמ"ן, שראש אמ"ן נותן הנחיה,
מה שקורה, כולם מנסים לראות איך לא מבצעים את ההנחיה. זה בשירות ביטחון כללי לא עובד. הוא ארגון מאוד היררכי, נוקשה. אגב, כי הוא עוסק בסיכול, הוא שומר על חיי אדם כל יום. עכשיו שאנחנו יושבים פה, אנשי שב"כ מתרוצצים בארץ ותופסים מחבלים, ומונים ממחבלים מתאבדים להתאבד. הם כל הזמן עושים את זה. זה ארגון מאוד רציני. אגב, אחרי רצח רבין, שהביאו את עמי אילון, הוא שיקם אותם. בדיוק למתודות של נהלים קשיחים, אתה יודע, מה שנקרא שלא יהיה ספקות, הכל מאוד דוגמטי קשוח. אז אתם אומרים לנו שתיקפנו מודל התראה, שזה תבין, ליבת הארגון זה מודל ההתראה. כן. זה כמו שתגיד שגוגל עכשיו יבחן, אני לא יודע מה, זה הליבה שלכם, זה לא אירוע צדדי, שולי. ולא עבדתם על פיו? שכולכם במשרדים? למה? אבל יש הבדל בין האשמה עצמה לבין עצם הניסיון לטייח את האשמה שכבר בוצעה. הכל טוב, אנחנו שמים מראה עכשיו לשב"כ, אומרים להם, תראו, כן. אתם כותבים את זה, זה לא אני שמעתי. אני מגיב למה שאתם כותבים. אני אומר לכם, לא מאמין לכם. לא מאמינים לכם שאתם אומרים את זה, כי אתם לא כאלו. וואו. בנוסף, המיסקלקולציה זה בכלל סייסים. אומרים, תראו, אגב, מיסקלקולציה, סליחה, לא יצא מהשב"כ, מי שחשף את זה זה ראש הממשלה, בעקבות הבגץ, אני לא זוכר, של רונן בר, או היה בגץ, אתה זוכר שהתחילו שם חילופי מהלומות בבגץ, כן. אז ראש הממשלה חשף סיכום דיון סודי של השב"כ, שהוא לא חשפו בתחקיר. נכון, כן. ובו אנחנו למדים, שראש השב"כ ככה מתאר לנו ואומר לנו, תראו, הוא מסכם בדיון עם אנשיו, בסביבות 3-4 בבוקר, אני כבר לא זוכר, אני לא רוצה לטעות פה, אבל זה סביב השעות הללו, על מנת שחמאס לא יחשוב שאנחנו רוצים לתקוף אותו, כן. אז אנחנו נעשה, על מנת להימנע ממיסקלקולציה. אוקיי, אגב, אם זה ה-set of mind שלך, אני מקבל, אז למה אתה כן משנה שגרה, ובכך יוצר מיסקלקולציה? שאתה בעצמך אומר, אני רוצה להימנע, איך אנחנו יודעים שהוא שינה שגרה? הוא ביקש מהצבא לא לרדת לגדר. הוא אמר לצבא לא לרדת לגדר. משעה 6 בבוקר עד 9, אם אני לא טועה, או מ5 עד 9. זה שינוי שגרה. שינוי שגרה הוא לא חייב להיות דווקא להחמיר מצב, הוא יכול גם להקל במצב. זאת אומרת, אם האויב, וכפי שאנחנו יודעים, אגב, לא היה ידוע אז, אבל בוא נגיד, הבינו כולם שחמאס מבין היטב, מודיעינית, מה הצד הישראלי עושה בגדר, למה אתה משנה שגרה? תעשה אותו דבר בדיוק. זאת אומרת, מה זה הדבר הזה? למה לא לרדת לגדר? אתה מצביע פה בעצם על כשל הסברתי של האירוע הזה. אתה אומר, איך הוא מסביר את זה לא טוב, אתה לא קונה את ההסבר. ואני מצביע ואומר לשירות ביטחון כללי, תפסיקו לספר לנו סיפורי סבתא. כי מה אבל אתה חושב בפועל? אין לי מושג. איך אפשר להסביר את הטעות הזאת לצורך העניין? טעות אנוש? תראה, אין לי מושג, באמת. אני אומר לך בכנות, אני שנה מאוד בנבחי העניין הזה. באמת מנסה להבין, מדבר עם החבר'ה, גם משם, גם ממקומות אחרים, וזה קשה. תראה, אני לא קראתי את תחקיר האמת. לא, סליחה, לא תחקיר האמת, את התחקיר הנקרא מסווג, מה שהם עשו. לא קראתי אותו, אני לא יודע מה. אני, אגב, תחושה שאני רואה את ההתנהלות של שירות ביטחון כללי, בעיקר, אגב, רונן בר, אני לא בטוח שנעשה שם תחקיר מעמיק, עמיית להגיע לחקר האמת. אני לא בטוח. תראה, אנשים, צריך להבין, זה מאוד אנושי. ולא משנה אם אתה ראש שב"כ, או אתה פרקליטה צבאית ראשית. הם בני אדם, הם אנושיים, יש להם חולשות, יש להם חוזקות. בן אדם שכשל, כמו רונן בר, בצורה כזו משמעותית. תראה, יכול להיות שאנשים מבצעים כך וכך, להגן על עצמם, זה... נראה לך לגיטימי? אני ממש לא לגיטימי, אבל באיזשהו מקום... זה חוסר לקיחת אחריות על המדינה. זאת אומרת, כדי שלא נלמד מטעויות אפילו. אגב, ההגעה של זיני בהקשר הזה, ראש השב"כ הנכנס, החדש, היא כל כך דרמטית, כי באמת התפקיד שלו, קודם כל בצע תחקיר אמת. קודם כל לבוא לאנשים, להגיד להם, חבר'ה, תראו איפה כשלנו. פה כשלנו, וזו הסיבה שכשלנו. עכשיו בוא נתקן. כן. עם רונן בר זה לא יכול לקרות. אגב, גם בצה"ל זה לא יכול לקרות. כן. אתה רואה את התחקירים. זיני, אפרופו, מחזיר אותנו לענייני השיחות, גם שאני רוצה שתרחיב עליהן, יש גם את המסר שרונן בר העביר אליו, שאתה הבנת. זה לא מסר, תראה, היה אירוע שהוא בעיניי, אתה יודע, אנחנו חיים במדינה שכל יום נשברים פה שיאים, אנחנו כבר לא יודעים לאן ללכת.
אנחנו מצלמים את התוכנית שלך בשבוע הפצ"רית, מה שנקרא, כן. שזה בכלל, אתה יודע, הגיע למקומות שבאמת לא חשבתי שנהיה שם, אבל אתה רואה זה קורה. מסתבר שראש השב"כ הנכנס זיני, כנראה לפני שהוא נכנס לתפקיד, אני לא כל כך סגור על התאריכים, שוחח עם אותו עובד, שהוא השם שהדליף לעמית סגל ולשיקלי, את העובדה שהשב"כ חוקר את בן גביר ואת הסביבה שלו. הוא אמר, תראו, זה לא תקין, לא צריך לחקור דרג נבחר, אני רוצה לדווח על זה. עשה עבירה, עובד שב"כ, אבל עשה עבירה נוהלית וכו'. לא עבירת ביטחון, הוא לא עבר על עבירת ביטחון, אתה יודע, ביטחון המדינה. עשה עבירה נוהלית, בדרך כלל, אם היה בצבא או בשב"כ, אנשים כאלה מסיימים את מה שקרא את שירותם והולכים הביתה. וזיני רצה, או שוחח איתו, כנראה בשבילה, אני לא דיברתי עם זיני על זה, וגם לא עם אותו אחד, אבל אני מתאר לעצמי שזיני רצה לשמוע למה. חלק מהלימוד שלו התפקיד, להבין, כי אותו אחד הוא בכיר, הוא לא איזה... בגלל שהוא היה, או עדיין חשוד או נחקר, הוא יש עליו האזנה. שב"כ, רואים שזיני מדבר איתו. מי שמאזין לשיחה. מה עושים שב"כ? עכשיו, זיני לא עבר עבירה. לא עבירה, לא אתית, לא נוהלית, מותר לו לדבר עם מי שהוא רוצה. כולם יכולים לדבר עם אותו אחד. הוא לא איזה עכשיו מישהו שאמרו, הוא במעצר בית, הוא משבש חקירה, לא לדבר איתו. לוקחים את השיחה הזאת, נותנים את זה דרך הסגן, הממלא מקום, ראש שב"כ בפועל, מביאים לו את זה כנראה, הוא רואה את זה, מה הוא עושה? הולך, נותן את זה ליועץ המשפטי, שייתן את זה ליועצת המשפטית, או שייתן את זה ישירות לגרוניס, וכביכול מלין על המפקד הנכנס שלו, הנה תראו מה הוא עושה. הוא יודע שהוא לא עשה עבירה. אבל אתה שואל את עצמך, למה הוא עשה את זה? זה לא הגיוני, נכון? בדיוק. הרי הוא יודע, אותו ראש שב"כ נכנס, הוא יודע שזיני ידע מזה. הוא יודע, כי אתה יודע, זה גרוניס, זה ועדה, וזה פוליטיקאים, חלקם, לא חלקם, תקשורת, כולם יודעים על הכל. ברור לו שהוא ידע מזה. למה הוא עושה את זה? הרי אתה יודע, זה די מטומטם. אתה כאילו מלין, או יוצר איזה עימות עם המפקד הנכנס שלך, בשביל מה? במקום אגב, סליחה, לצאת גדול. תרים טלפון לזיני, תגיד לו, ראש השב"כ, שים לב עם מי אתה מדבר, כי יש אנשים שזה, אתה יודע, תצא גדול מולו, אפילו. ברמה אני אומר לך בין אישית. זה העברת מסר. אנחנו לא סופרים אותך, זיני. אתה תבוא לפה, ותנסה לעשות מה שתנסה לעשות, אתה תחת בקרה, קח את זה בחשבון. זה אנחנו, לא רואים ממטר. מאוד מזכיר לי את ההתנהלות של הפצ"רית השבוע, שאתה אומר, ראש המערכת המשפטית הצבאית מתנהלת כראשונת או אחרונת העבריינים. הרי כולנו שואלים את עצמנו, אתה גם בטח שואל, למה היא עשתה את זה? למה? הרי תשמע, את אלופה בצה"ל, אתה ממלא מקום, ראש שב"כ, את יודעת מה המשמעות של מעשייך. את יודעת את זה הרי, את יודעת שאת בסוף לא הולכת לכלא. יש לך ילדים, יש לך חיים. הם רואים את עצמם כשומרי הסף של הדמוקרטיה. אבל כאילו מה, אתם כאילו מעל החוק. אתה מבין את האירוע? למה אתה עושה? תשמע, זה התנהלות, אני אומר לך. תשמע, לזיני יש אתגר פיקודי מאוד גדול. ואני שמח שזהו, כי באתגרים פיקודיים הוא יכול להם. הוא לא מבין עבודת מודיעין. הוא לא מבין. אתה מבין? בעניין הזה הם יכולים לספר לו סיפורים, אבל הוא מפקד. הוא יודע לקחת בסוף את הדבר הזה, את הארגון, ולעשות תחקיר. לאפשר לאנשים תרבות שידברו, או להצביע על כשלים. צריך להיות איש חכם, לא צריך להבין יותר מדי מודיעין. שאומרים לך, השב"כ, לא היו מקורות יומנט. מקורות אנושיים בעזה. סיפור הספת האלה. מה זה לא מקורות? בואו תראו לנו בבקשה, משנת 2000 ועד 2000, ופעם, יש נקרא מצבת מקורות. יש. מה המקור הזה עשה? מה הנגישות של המקור? מה הטייסטים? זה הרבה נתונים מקצועיים, אתה יודע, שאנשים חיים אותם ביום יום. או באיזו אמירה שלא היה יומנט. אבל לא, זו הייתה הבעיה, כי אני גם לא יודע אם לא היה יומנט, זה גם לא נכון. אתן לך דוגמה פשוטה. מדי יום נכנסים לישראל 15,000 פועלים. לא גייסתם אף אחד מהם. מה אתה חושב אבל שכן? זה מה שאני רוצה. אז עכשיו אם היה שב"כ, הוא אומר לך כן, אבל לפועל אין נגישות לחמאס. הוא לא פעיל חמאס. הוא לא המלווה של דף. נכון, אבל זה הייתי עונה לו. אז לדוגמה, ביום שישי שהבנתם שיש התרחשויות,
היית מוציא את הפועלים, הפשוטים, ואומר לו, אחי, תיסע רגע לשם, תתאר לנו מה קורה, אתה תיסע לשם, תגר מה קורה, והיו חוזרים לך, תקשיב, המסגדים סגורים, חמאס סגר את הכל. אתה רואה סימנים בשטח, זה סימנים מעידים. כן. למשהו, אתה בונה תמונת מודיעין. זה אבל קרה גם הרבה פעמים, וגם אבל עניין באמת הפועלים כן עשו עבודת מודיעין נהדרת לחמאס. פה נתתי הנחת, נכון, נתתי הנחה לשב"כ שאמרתי פועלים, אנחנו לא יודעים להם מקורות אחרים. לא, זה בדיוק. אוקיי. הפועלים האלה בפועל יצרו את עזרו פועלים, כנראה שהפועלים האלה ייצרו את התמונת מודיעין למתקפה של שב"כ, גם הם, נכון? נכון. אגב, גם את זה שב"כ. היה אפשר ללמוד מהם את הלקח. היה אפשר ללמוד המון מהם, פשוט לא הפיקו אותם, כי זה לא היה... עניינים, אגב, טכניים, זה לא... פה אין רשלנות, אגב. פה זה לא נשאר רשלנות, פשוט אנשים בחופש, ויש לך מערכת שיודעת להכיל, אני יודע, סתם אני זורק לך, 1,000,000 שיחות, אבל אם היית מייצר הערכת מצב, נניח, ראש אמ"ן היה קובע בשעה 12 בלילה הערכת מצב, 8200 אוטומטית נכנס להערכת מצב, אומרים לאנשים, תסתכלו מה יש. בודקים את זה, והופ, משהו יכול לקפות. אבל אם כולם ישנים, זה לא יעבוד, אתה מבין את העניין? אני, מבחינתי, הפשע החמור ביותר הוא ההסתרה, זו דעתי בנוגע למה שקורה שם, אבל אני רוצה כן גם להבין את מה שאתה יודע, וחושף בנוגע למה שבאמת, הכשלים עצמם שאותם מנסים להסתיר. תראה, יש משהו סביב מבצע ההונאה שחמאס ניהל מולנו שלא חושפים לציבור. עכשיו, אני לא יודע למה לא חושפים, אני מעריך שאם היינו עכשיו שואלים, נניח, את הצד שלא חושף, אני אומר לך, תראה, אני נוהג באחריות, אני לא יכול לחשוף מקורות, אתה יודע, שזה נכון, זה בסדר. אבל אני חושב שהאירוע הזה הוא כל כך גדול, והוא כל כך משמעותי, שאנחנו חייבים לנהוג בשקיפות מול הציבור. כשאתה תבוא, אני מרים לך להנחתה, אז תגידי, טוב, צריכה לקום בעיית חקירה, נכון, צריכה לקום בעיית חקירה. ועזוב רגע את הצבעים שלה, וועדת המשנה שלה, שתעסוק בסוגיות המודיעיניות, שיהיו כמובן חסויות, צריכה לרדת לפרטי פרטים מה היה שם. אני לא יודע, אני מתאר לעצמי שלא יוכלו בסוף לספר לציבור, תקשיבו, היה כזה מידע ולא עשו זה. אבל אפשר להצביע על רשלנות, אפשר להוריד את הבגידה מהפרק, כן. אפשר לעשות הרבה דברים, אתה מבין? תראה, אמון הציבור מאוד נפגע. כולנו אנחנו מאוד, גם מהצבא, וגם מהשב"כ. אגב, שני הארגונים האלה הרוויחו את זה ביושר. מה לעשות? הם מרוויחים את זה ביושר בשנתיים האחרונות כמעט מדי יום. בעניין הזה, אנחנו רואים תחקירים, שבסוף בא תת-אלוף אורן סלומון ואומר, חבר'ה, הכל חרטא. זה לא תחקירי אמת. מה אתם עושים? אנחנו רואים אלוף בצבא שעומד, טל אלוני לדעתי, או נמרוד אלוני, אני לא זוכר, שבנאום פרישה שלו אומר לרמטכ"ל, אנחנו מתקשים לשים את האמת על השולחן ולתחקר. יש קולות כאלה כבר בצבא. כן. אנחנו רואים כל מיני תופעות מוזרות של קצינים שמקודמים. אז אתה אומר, אתה מבין, אז אמון הציבור נפגע. עכשיו, עושה רושם, ובחלק מהמקומות זה לא מעניין אותם. פשוט לא מעניין אותם. כי אם היה אכפת לכם אמון הציבור, הייתם באים ואומרים לנו, תקשיבו, טעינו פה, כשלנו פה עשינו טעות חמורה. כן. ולא, אתה שומע את הדברים, זה ראש שב"כ הכי טוב שהיה פה. כן, ויש גם את באמת זה מחזיר לעניין הפצ"רית ויש את פרשיית שדה תימן. עכשיו המרגל מהדרום לדוגמה. למה אנחנו מדברים על המרגל מהדרום? בוא אני אשאל אותך. למה האירוע המרגל מהדרום הוא כזה קטסטרופה? מה הסיפור? מה הסיפור? ספירות, חשפו מהבן אדם, מה הוא עשה? אגב, מי שיודע זה שירות ביטחון כללי. כל פרשיית המרגל מהדרום, אני נותן לך פה סקופ, אם עכשיו היינו קוראים דוח החקירה שלו בשב"כ, אתה יודע הכל. אתה יודע הכל. האם הוא מופעל או לא מופעל, האם הוא באמת חולה נפש או שהוא לא חולה נפש, מה הסיפור שהפוליטיקאי הזה מוזכר במחברת שלו, כן או לא, מה הקשר שלו לאותו ארגון, אחים לנשק, כן או לא, הכל, זה הכל שמועות שרצות, וכל מיני, אבל הכל שם בשב"כ, הם יודעים הכל, כי בחורצ'י כזה בחקירת שב"כ, כפי שהם חקרו אותו, תאמין לי זימר, הכל, נו עכשיו, אני לא בא בטענה לשב"כ, הם לא אמורים, בדיוק. הם לא מחליטים, זה דבר ראשון צריך לומר להם, צריך לומר להם, חבר'ה, בואו נוציא פרפרזה לציבור. כי אתה רואה ברשתות שכולם רצים לקונספירציה, אתם תדלקים את זה בעצמכם.
אתם, המערכת הממסדית, מתדלקת את האירוע הזה בעצמכם. בעוד שתבואו תגידו, זה המרגל, אלה האשמות, זה מה שנבדק, זהו. מה שהם רואים לנגד עיניהם זה שהם נלחמים על המדינה שלהם, להציל אותה מפני... מפני מה? מפני הפיכת הזהות שלה למשהו אחר שהם לא רוצים שיקרה. זה לדעתי כל ההסבר גם להתחברות המערכת המשפטית דרך הפצ"רית לכל האירוע. תראה, אנחנו, לצערי, כן? אירוע קיצון, כמו ה-7 באוקטובר, הדבר הזה, חידד את הבעיות השורשיות שלנו, שזה סביב עולם מערכת המשפט ואכיפת החוק, תקשורת מאוזנת או לא מאוזנת, או שבאה מאג'נדה או לא מאג'נדה, כמו שקוראים מוקדי הכוח, ישראל הראשונה, ישראל, יש המון עניינים, יש המון עניינים. אני אגב חושב שאנחנו במצב טוב יותר ממה שהיינו, כי יש כבר קולות, נניח אני שייך למחנה הימין, היום יש קולות גם בתקשורת במחנה הימין וגם ברשת, שהם הרבה יותר משמעותיים. כן, זה ברור. הרבה יותר נחשפים אליהם. לעומת מה שהפעם, שכולנו היינו ניזונים מערוצים מסוימים, ואז מה שמאכילים אותך זה מה שאתה שומע. מה זה אומר שאתה אומר שאתה ימני? זה מה שאני ימני, זה אומר שאני איש המחנה הלאומי, שאני בדעותיי חושב שהסכסוך הישראלי-פלסטיני זה לב ליבו של העניין. אתה יודע מה ההבדל בין שמאל לימין? פעם שאל אותי אמריקאי, תגיד, אני לא מבין את הסיפור אצלכם, זה מאוד מורכב. מה ההבדל בין שמאל לימין? אמרתי, אני אתן לך את זה באילוסטרציה. מרכז פרס לשלום נמצא פיזית בצפון תל אביב, overlooking our Disneyland. זה גן השעשועים, זה נקרא לונה פארק. מרכז בגין לשלום נמצא בירושלים, overlooking חומות העיר העתיקה. זה הסיפור. בסוף זה איך הימין תופס את הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ואיך השמאל תופס אותו. בגדול, הימין לא חושב שצריך להיות two-state solution, 2 מדינות לשתי עמים, והשמאל כן חושב. חלק מהשמאל. היום כבר אין שמאל. בדיוק. נראה לי שזה כבר לא פייר. עכשיו, כמובן, זה מה שאתה חושב, טיעון אינטליגנטי. בפועל, אנחנו כן ביבי, לא ביבי. זה כל הסיפור. ואתה אומר, אני כן ביבי. אני כן ביבי, כי הוא המנהיג המחנה של הימין. מחר יבוא דניאל, יהיה מנהיג מחנה הימין, יפעל על פי מה שאני חושב, אני אהיה דניאלי. אני לא מקבל את האמירות ביביסט, לא ביביסט, זה כאילו, זה סתם, אתה יודע, מהפה לחוץ, זה בשביל להכפיש. מה שכן, אבל סבא שלי היה מצביע ליכוד, לצורך העניין, זיכרונו לברכה, הוא לא היה משנה מי בא, מי הולך, מי כלום. אז אני הייתי מצביע שמאל, תכף סקופ. אני הצבעתי שמאל, בתקופת רבין אוסלו, אמרתי, תראה איזה יופי. הנה נגמר. וואלה, הצליחו להביא קץ לסכסוך הזה. הייתי בחור צעיר אמנם, הצבעתי רבין. הצבעתי ברק ב-99. באתי רמטכ"ל, כל העיטורים, הייתי בצבא, זה דיבר אליי. אגב, אהוד ברק עשה את הטובה הכי גדולה לימין, והכי, מה שנקרא, הרס לשמאל. כשהוא בא לערפאת בשנת 2000, אני התפקחתי ב-2000, הוא בא לערפאת ואמר, תקשיב, עזוב מהשיטת הסלאמי הזאת של אוסלו, של הסכם חברון תחילה, יריחו וזה, עזוב, אני הולך איתך עד הסוף. ואני שם את ירושלים ואת זכות השיבה, שהפאונדינג פאדר של אוסלו אמרו, בוא נשאיר את הסוגיות האלה, כי בצדק אני חייב לומר, כי הן סוגיות כבדות משקל לשני הצדדים, בוא נדון, נבנה אמון, אתה יודע, יהיה כלכלה, כל מה סיפור אז. ומה עשה ערפאת? יצא מקמפ דייוויד, חזר לישראל, חזר לרמאללה, ושיגר את האינתיפאדה השנייה, 1,000 הרוגים. ברור. טוב, אתם זוכרים מה, אולי אתה יותר צעיר. ואני אמרתי, רגע, מה הולך פה? מה זה הדבר הזה? זה נקודת השבר. כן. והתחלתי לעבור ימין. זה נראה... כי אם אתה מסתכל ימין, מה, בימין אין להט"בים? יש ראש כנסת שהוא הומו. כן. מה, כלכלה, הכל אותו דבר. הסיפור, הסכסוך הישראלי-פלסטיני, זה מהות העניין. לצערי, אין בכלל שמאל כזה. נכון. יש מעט. אגב, יאיר גולן, למרות אמירות, הוא היה גם חלק מהסרט שלך. אמירות מאוד, כן, נכון, הוא היה אלוף פיקוד, אני מכיר אותו היטב, עבדנו צמוד. כן. היום העולם הזה, בגלל התרללת והמדיה, אז כולם מקצינים את האמירות שלהם.
לא משנה, צורך העניין, נאחל לו בהצלחה ונאחל לכולם בהצלחה. לגמרי. אני רוצה שנחזור דווקא לרונן בר, ברשותך, שהיה באמת בפועל שם בליל ה-7 באוקטובר. באמת האחריות זה משהו שהבהירו לי פה בפודקאסט כמה פעמים, שעד 6:30 למעשה זה השב"כ, משם ואילך זה הצבא. לא. תעשה לי סדר, מה פה האחריות, מה הכשלים? האחריות מקצה לקצה של צה"ל. לא להתבלבל. שירות ביטחון כללי הוא קצין המודיעין. הוא קצין המודיעין. הוא אמור לספק את ההתראה, הוא אמור לא לספק את ההתראה, הוא אמור לספק את המודיעין. הוא לא צה"ל. לצורך העניין, בשעה 3 בבוקר, שהייתה שיחה, והם אמרו, תרגיל, הרמטכ"ל יכל להגיד, הבנתי אתכם, לא מקבל את זה, להקפיץ את הכוחות. בסדר? לא, צה"ל בסוף אחראי. שירות ביטחון כללי הוא לא צבא. זה שהם שלחו איזה צוות תקילה וזה, זה לא אירוע. הם לא אמורים למנוע, הם אמורים למנוע את המתקפה בסדר גודל כזה רק בהתראה מודיעינית. להגיד לצבא, חבר'ה, זה הולך לקרות? כן. נא לפעול. זה מה שאני מתכוון, זה כן מה שאני כן, אמרתי. אבל אני אומר מבחינת אחריות. עכשיו, יש להם כמובן אחריות כלפינו האזרחים, מדוע הם לא צפו, או מדוע הם כשלו. אבל לא. עדיין אירועי הלילה, יש... אם אתה רוצה, אני לא... כן, לגמרי. אם אתה רוצה שאני אחלק לך את האחריות. לגמרי. בסוף זה הרמטכ"ל. מה לעשות? הוא מפקד הצבא. זה הרמטכ"ל בלבד. הרמטכ"ל זה הוא האחראי העליון בדרג המבצעי, פיקודי, צבאי, ביטחוני תקרא לו. רונן בר לא לידו, וגם יש כאלה שיגידו בראש עכשיו שגם בנימין נתניהו במקביל באותו ראש הדרג המדיני. האם הם לא באותו קו? תראה, ראש הממשלה, יש לו את האחריות המיניסטריאלית הכוללת כראש הממשלה, ואין לו שום קשר לאירועי ה-7 באוקטובר. אין לו שום קשר לזה. א', הוא לא ידע. פתח סוגריים, גם היה יודע, לא יודע מה היה עושה. גם הרצי הלוי, אבל. נכון, אבל לא. אבל הרצי הלוי ידע בשעה 3. אגב, הרצי הלוי יכול לדרוש מפקודיו דין וחשבון, מדוע אתם לא מעדכנים אותי? למה אני מכיר את זה כרמטכ"ל רק בשעה 3? למה אמן לא מדבר איתי ב-12? למה חטיבת המבצעים לא מדברת איתי ב-11? מפקד של מפלצת ענקית, 100,000 אנשים. מה זאת אומרת? זה לא 4 חבר'ה. כן. ראש הממשלה באותה מידה יכול לדרוש מראשי מערכת הביטחון שלו, וגם שר הביטחון. מדוע לא התקנתם, אבל זה לא חשוב. נכון. זה כי זה אירוע של... מה עם ראש השב"כ? הוא לא יושב איתו באותו מדף בסדר ה... לא. צה"ל זה מעל כולם. בסוף, תראה, אני אתן לך את זה באיזו דוגמה פשוטה. כך תוציא שב"כ. אין שב"כ במדינת ישראל. אין מוסד במדינת ישראל. יש? המדינה מתקיימת? לא. למה לא? יכולה באיזשהו אופן. יש לך צבא. תוציא את צה"ל. יש מדינה? הכי לא, אוקיי. זהו. אז זה מביא לך את המדרג. הבנתי. זה המדרג. בסוף, אנחנו יכולים להסתדר בלי אלה. גרוע מאוד, לא טוב, אבל בלי צה"ל, כולנו בים. השכנים זורקים אותנו לים, נגמר הסיפור. בסוף, האחריות הכוללת העליונה היא של הרמטכ"ל. אז א', האם אנחנו יודעים את סדר גודל האחריות ואת הפרטים הקטנים? אם אנחנו? האם אנחנו יודעים כציבור את הפרטים הקטנים של סדר גודל האחריות של צה"ל ושל הרמטכ"ל? לא יודע. היה איזו תקופה, אני חושב בשנה הראשונה של המלחמה, שזה היה המון צה"ל, וכאילו עזבו את השב"כ. אבל בסוף השב"כ הוא המחולל של המודיעיני של האירוע, הוא לא אחראי כמו צה"ל. הטענה היא בסוף, האזרחים שנאנסו, או נטבחו, או התינוקות שהוריהם ראו אותם, שמוכנסים, לא חיפשו את רכזי השב"כ, הם שאלו איפה הצבא. זה באינסטינקט, בסדר? וזה באמת הצבא היה צריך להיות שם, כי ברגע שהתחילה המתקפה, נניח כשלנו מודיעינית, יש גם פה אירוע מאוד דרמטי. איפה צה"ל היה? וגם בזה, אבל זה לא המטרה של היום, כי אנחנו נגמור את זה בעוד שבועיים. גם שם יש הרבה... לא שזו בעיה. שם גם יש הרבה תהיות, איפה חיל האוויר, למה לקח כל כך הרבה זמן, זה הכל ביטס אנד פיסס שאתה קורא בתחקירים, וכולנו יוצאים עם כאבי בטן. כן. כולנו עכשיו. ואז מה שקורה, אתה קורא תחקיר, אתה אומר, רגע, אז מתארו לי שזה נכנס מפה וזה, אבל זה לא מסביר את האירוע. למה לקח, אוקיי, הבנו, צה"ל קרס, בסדר? הבנו את האירוע, אבל אחרי הקריסה, למה זה לוקח 6 שעות, 5 שעות, 4 שעות פה?
קיבוץ אחד בכלל, ניר עוז בכלל שחררו אותו, זה יכול לקרות, אני כמובן לא אומר את זה. אבל יש פה דברים מוזרים. ואני ששוחחתי עם מפקדים בפיקוד דרום בכירים, הוא אומר לי, תראה, בגדול, לא חשוב איזה דמות מאוד בכירה, הוא אומר לי, תראה, בגדול, הכישלון שלנו הוא פיקודי ב-7 באוקטובר. כי החיילים שכן היו, רובם, היינו צריכים להילחם במוצבים. בכלל לא הגענו לאזרחים. כי חמאס, בתוכנית מאוד סדורה, ריתק אותם למוצבים. אבל איפה כוחות הסיוע? איפה חיל האוויר? איפה? וזה שאלות שאנחנו שואלים את עצמנו כל הזמן. ואין לך תשובות. ואז אנחנו קוראים את תחקיר חיל האוויר. והם כותבים משפט אני חייב לומר לך מה, אנשים כאילו הם לא אינטליגנטים, אתם חושבים, הם רושמים, מפקד חיל האוויר אומר, אני ידעתי על מסיבת הנובה רק בשעה בסביבות 2, בין 2 ל-4, אחר הצהריים ביום שבת. אז שואלים, איך זה יכול להיות? מה התשובה שנותנים? אין לנו טלוויזיה בחמ"ל חיל האוויר. עכשיו, אני ואתה אזרחים אומרים, רק שנייה, אנחנו האזרחים שלא יושבים על החיל הכי מתוחכם בעולם, חיל החלל ומה שאתה רוצה, שתוקפים באיראן ובשד יודע מה. אנחנו הסתכלנו, פתחנו טלוויזיה, ראינו את אדוה דדון, רצה בשעה 8 עם מיקרופון, עם המבלים בנובה. אתם אומרים לנו שאתם כל חיל האוויר הגדול, חטיבת המודיעין שלו, לא יודעים לייצר לפקד חיל האוויר תמונת מודיעין אלמנטרית, שידע מפקד חיל האוויר של צהל, שיש לו 4,000 אזרחים בנובה. יתרה מכך, למה לא אומרים לו? איפה חטיבת המבצעים? לא מעדכנים את חיל האוויר שיש איזה אירוע קטנטן של 4,000 אזרחים בגבול? אז אתה קורא את התחקיר, אתה אומר, תגיד, אז מה? אז הם מחרטטים אותנו? מה אתה חושב? אז זה מה שאני חושב, שהם מחרטטים אותנו. אבל למה? לא יודע, אני לא רוצה להכפיש, תקשיב, כל אחי, הטייסים, כולם גיבורים. אבל איך אפשר איזו עוד מסקנה מתבקשת ממה שאתה אומר, שהיא לא במכוון? אין לי מושג. הם לא, כנראה אין להם את התעצומות נפש, או לא יודע מה, לקיים תחקיר אמת. שהם כותבים משפט כזה, אתה אומר, תגידו, אתם רציניים. זה חד משמעי אומר את זה. אגב, שאני קורא את הפסקה הזאת, אני פוסל את כל התחקיר. כן. אני אומר, כל המסמך שלכם לא שווה כלום. אם זה ההתייחסות שלכם, מה זה הדבר הזה? תחקיר רשלני. כן, או לא יודע מה זה, תחקיר שבא לחפות, שבא לטייח. אז אנחנו לא יכולים לסמוך. אגב, יש פרסום של ערוץ 14 של הלל ביטון רוזן, אני לא בדקתו, אני סומך על הלל שחזקה עליו שמשהו מדווח, ששתי מפקדי טייסות קיבלו התראה מספר שעות לפני המתקפה, להיות במוכנות. עכשיו, אני לא יודע אם זה נכון. אם זה נכון, זה דרמטי. למה קיבלו... למה אתה מהיר שתי מפקדי טייסות? מפקדי טייסות מהירים שהולכים למלחמה, לא מהירים אותם שיש פיגוע. זה אירוע דרמטי. אני מסתכל על קצין אתיופי מהצנחנים, שקם, התעורר בביתו ב7 באוקטובר, כמו כולנו בהזקות, מבין שמשהו קורה, יוצא מהבית בריצה. הוא רץ, לאן? לחזית הלחימה. תופס נשק ונלחם. אז אני שואל את חיל האוויר, למה המטוסים לא המריאו? כן. למה המטוסים לא המריאו? בלי לדעת מה קורה. רק תמריאו, תחתרו למגע. אז חלק אומרים, לא, תשמע, זה לוקח, אז שאלתי חבר, תגיד, כמה זמן לוקח? מרגע הפתעה מוחלטת, אני לא איש חיל האוויר, אני לא מבין זה. מרגע הפתעה מוחלטת, אתה לא יודע, אתה לא חלק בבית, הכי הפתעה. כמה זמן לוקח למטוס לעלות למעלה? דקות. לא. אומר לי, עם חימוש או בלי חימוש? אני אומר לו, עם חימוש או בלי חימוש? אומר לי, בלי, שעה וחצי. יאללה, 1.5 שעות. למה לא עליתם? אז עכשיו, אתה תשמע תשובה, אומרים לך, משלט, חילה, אנחנו טייסים, אני לא בא בטענה טייסים, כן? זה לא, אני בא רק למפקדים. אומרים לך, בלי שמרכז השליטה של חיל האוויר מקפיץ אותנו, אנחנו לא יכולים להמריא, זה לא עובד ככה. יופי.
ואז אתה חוזר תחקיר חיל האוויר, שטרח להסביר לנו, שהסרבנות לא פגעה בתפקוד שלו, כי הוא הכיר את הטרוניה הציבורית בעניין הזה. רוב, אם אתה תסתכל על הסרבנים, אנשי המילואים מקרב חיל האוויר, בזמן הרפורמה המשפטית, זה אנשים שמאיישים במילואים שלהם, או אישו, תפקידים במשל"ט חיל האוויר. כן. חלקם אפילו התבטאו ברדיו, שלא בטוח שהמשל"ט יתפקד במלחמה, אמרו את זה כמה חודשים לפני, ה-7 באוקטובר. אז אתה שואל את עצמך שאלה כאזרח, האם ייתכן שהסרבנות השפיעה על מאן דהוא? זו שאלה שהיא לגיטימית, אני לא מאשים, היא שאלה. אני הייתי מצפה ממפקד חיל האוויר שיבוא לציבור, יגיד להם, אני עברתי בעל תפקיד ביום של המתקפה שיש את משל"ט חיל האוויר. ובחנתי את התפקוד שלו. בחנתי בכלל מי הגיע או מי לא הגיע. אתה יודע, זה בסוף זה הרבה אנשים, זה לא עכשיו בן אדם מחליט לו, אל תמריאו. זה אבל אתה מדבר פה על משהו חמור. אני מדבר על מה שהציבור מרגיש ורוצה תשובות. והוא לא מקבל. הוא מקבל תשובה שלא הבנו שיש נובה, כי אין טלוויזיה בחמ"ל חיל האוויר. אז אתה מבין את הדו-שיח? אבל יש לך פה בעצם איזושהי אחריות שאתה נותן לראש חיל האוויר, למפקד חיל האוויר בעצם, גם כן באיזשהו טיוח של הדברים? זאת אומרת, אתה חושב שיש פה משהו כזה? אני לא יודע טיוח, אני לא טיוח, אני אומר, אתם מוציאים לנו תחקיר, שאנחנו קוראים חלקים ממנו, ודעתנו אינה נוחה. כאילו, רוצה לומר, אתם עושה רושם, מחרטטים אותנו. מה צריך לקרות בשביל שנדע? אני מצפה ממפקד חיל האוויר, שיגיש לציבור תחקיר נוקב. יש שאלות בסיסיות, שלא צריך להיות טייס בשביל להבין אותם, או איש חיל אוויר. כן. למה לא המריאו מטוסים? למה לא חתרתם למגע? למה? תסביר את זה. אז תחשום. נשקלה בשעה 8 החלטה, כן. אני הגעתי ב8:30, תנו את זה לציבור, הציבור רוצה תשובות. לגמרי, זו שאלה מטלטלת מאוד. אנחנו לא, עוד פעם, אני לא מאלה שאתה יודע, לשפוך את המים התינוק. כן. הטייסים הם הכי גיבורים שיש. חיל האוויר איזה חיל מדהים. אבל תיתנו תשובות. כי אני אומר לך, לא נוותר לכם על מה שהיה ב7 באוקטובר. לא לכם, לא לשירות ביטחון כללי, ולא לצה"ל. יש פה 1,200 נרצחים. אל תנסו סובב אותנו בסיפורים, ותנסו לזרוק את זה לדרג המדיני, ובסוף להפיל את זה על נתניהו. נתניהו, אנחנו נחליט מה נעשה איתו, לא אתם. אתם קודם כל תנו דין וחשבון לעצמכם. אתם הדרג הצבאי. מהרמטכ"ל, עד אלוף פיקוד, עד רח"ט מבצעים, עד ראש אגף, כולם. ולא תקשורת שתנסה לעשות אותם גיבורים, או הכל בסדר. אני לא מחפש, אני לא מכיר לי חשבון אישים, אף אחד מהם. רק דורש תשובות. כי אני הייתי בצבא, אם אני הייתי כושל, פרומיל מזה, היו תולים אותי על מנוף, ובצדק. אז מה שסיפרתם לנו כמפקדים, תדרשו מעצמכם גם. לגמרי. תצאו תחקיר אמת ותגידו לנו מה קרה. מה אתה חושב שצריך לקרות בשביל שנקבל כזה תחקיר? אנחנו צריכים לקרות שהגוורדיה הזאת תשתחרר מהצבא. אבל עד אז יהיה מספיק באמת הסתרה. אני לא חושב. דברים יכולים להתמסך. שאלו אותי, אפשר להעלים, אנחנו לא שם. למרות שאתה יודע, ראינו שפלאפונים מתאבדים, אבל כמה פלאפונים התאבדו? מה, התאפשר 200 טלפונים? זה לא יקרה. בסוף ידברו אנשים. אנשים ידברו, אני אומר לך. עכשיו יכול להיות שהם פוחדים, כי המפקדים עדיין נמצאים בתפקידים. יכול להיות שלא נשאלות השאלות. אז אתה יודע, אנשים הם בני אדם. כן. אתה קורא אורן סלומון, תת-אלוף אורן סלומון, המציאו לו חקירה. אומרים לו, אתה הוצאת עם דיסק און-קי מחמ"ל האוגדה, חומר מסווג. למה? כי הוא בא והלין בפני הרמטכ"ל שהתחקירים זה חרטא. עכשיו, בבדיקה פשוטה, היו בודקים שבאותו יום בכלל לא היה בחמ"ל. אבל משכו את זה חצי שנה. משתיקים. זה לא אומר לך אבל שזה, הוא קורא לתחקיר שלו הרב מדרגי, האם זה לא אומר לך שיש רב מדרגתיות של בעצם הסתרה? זאת אומרת, לא נותנים למידע הזה ברמה הבחירה לצאת. בגלל זה באים אליו אישית. יכול להיות. לא יודע. יכול להיות. אגב, אנחנו כולנו מחכים שאורן, הוא עדיין נוהג באחריות אגב, הוא אומר, אני לא אציג את זה לציבור. לגמרי, זהו. אני אציג את זה כבר בצבא. הוא קורא לרמטכ"ל הוא לא נכנס, הוא עוד מעט
כמעט שנה, אני כבר לא זוכר, אתה יודע, הכל פה מתחבר. בואו, אני רוצה לצריך את התחקיר. כן. תראה, ההגעה של זמיר, בבחינתי, הייתה בשורה. מתוך ציפייה שבו רגע נעשה תחקירים עוד פעם. ולא. כרגע זה לא קרה. עכשיו, אני יכול להבין, אנחנו במלחמה. בסדר. אבל אנחנו כבר מתחילים לסיים אותה. אתה יודע, העצימות ירדה. זה הזמן. אני מרגיש שבשיחה הזאת החלק הקשה, אנחנו לא נוגעים בו, שזה בעצם הדברים הישירים של השב"כ ושל רונן בר באופן אישי, שאתה בעצם, אתה יודע, יכול לחלוק ולהגיד ש... לא, אני לא, עוד פעם, אני אומר לך, אני לא חושב שרונן בר הוא בוגד. לא, חס וחלילה בוגד. אני חושב שהוא בגבול הרשלן עד הרשלן פושע. אבל באיזה אופן? הציבור גם את זה לא יודע. בעובדה שהוא לא קיבל את ההחלטות הנכונות, אני לא יודע למה הוא לא קיבל אותן. אני לא הייתי לידו באותו לילה. אני רוצה להבין. אנחנו לא מקבלים את ההסברים. למה הגעתם למסקנה הפוכה מהמציאות? כן. אנחנו יותר חכמים, כי האירוע קרה. עכשיו, כשאני מסתכל על התנהלות, אני יכול להקיש מהתנהלות, לא יכול להקיש אני רואה את ההתנהלות אחרי כל ההתבצרות הזו, אז אתה אומר, בוא'נה, מה קורה פה? למה זה ככה? כאילו, בוא'נה, אתה כשלת כשלת בצורה הכי מובהקת וחמורה. על מה אתה נלחם? בדיוק. כאילו, תיעלם, תשב בשקט, תתבייש. נגעת בהרצי הלוי, זה מה שקרה שם, ואז אפשר בעצם כניסה של אולי זרם חדש של משהו באמת לתקן. באו בטענה לנתניהו, אמרו, למה לא פיתרת את הרמטכ"ל ואת ראש השב"כ ואת כולם? מלחמה. צודק, בוא'נה, אתה יודע, חשוב ראש הממשלה קם בבוקר, בתוך דבר, תופת כזה, מה הוא יעשה? מפטר את זה? אגב, הרמטכ"ל הרצי הלוי, למרות האחריות שלו, הברורה למחדל, הרים את הצבא מהקרשים, והצבא היה בקרשים. המפקדים היו בקרשים, שמה, זה אירוע מאוד קשה. הרים אותם והוציא אותם למתקפה. עכשיו, אני אומר לך, אני מכיר אותו, אני לא מקווה כמו שאומרים עליו, הוא איש ישר, הגון וערכי. אני בטוח שהוא מתייסר. אני בטוח. עדיין אבל הוא נושא באחריות. רונן בר לא עשה לי את הרושם הזה. בדיוק. אתה מבין? זה ההבדל. זה מה שאני מנסה להבין. הרצי הלוי, מאז שהשתחרר, עובר משפחה. באמת? הוא מתבייש. הוא עובר משפחה, והוא שומע דברים מאוד קשים. עליו, אישית, כן. משפחות שכולות, הם כועסים עליו. לא, להיכנס לנעליים שלו זה סיוט, ברור. אני לא יודע אם רונן בר, אני שמעתי שהוא מסתובב בגלובוס. אתה מבין? זה סתם דוגמה. כן. יכול להיות שהוא מתייסר, אני לא רוצה לעשות באמת עוול לאף אחד, אני לא מכיר את רונן בר, בסוף 40 שנה הוא נתן מחייו לביטחון המדינה, מה לעשות? במשמרת שלו, במשמרת של הרצי, זה קרה. ומה אתה חושב שבעצם יכול להשתנות כרגע עכשיו שיש אנשים חדשים? תחקיר אמת. זה קודם כל. קודם כל, תחקיר אמת. לנקות את הפצע, ואז לחבוש. אולי צריך גם לקרות. לא בטוח שזה פצע שצריך לחבוש, יש פה לקרות גם איברים. כן. לעשות פה שינויים מאוד משמעותיים, כי אנחנו לא רוצים להגיע לאותו מצב בעוד 50 שנה, או השד יודע כמה. מה, אנחנו חייבים פה תשובות למשפחות שכולות. יש פה משפחות חטופים, משפחות שזה... זה אירוע מאוד קשה. מה השאלות לדעתך שהתחקיר צריך לעסוק בהן בראש ובראשונה? נגעת בדוגמה עם חיל האוויר, שזו דוגמה מעולה. קודם כל שב"כ צריך לתאר לעצמו למה הוא לא ראה הפוך את המציאות ממה שקרתה. למה? מה קרה אצלו שהוא ראה את זה? איפה... ברמה קונספטואלית? הכל, לא ראה תהליכי העבודה שלו, תהליכי אותו לילה. למה? הוא חייב. שמע, הם כולם היו במשרד, כולם היו בעבודה, מה שנקרא. באמת, זה... אני שאלתי, תגידו, אף אחד באותו לילה, נניח בשב"כ, ואמן שלא היו במשרדים, היו בבתים. אף אחד לא קבע לו הבטן. ואמר, תקשיב, יכול להיות שזה לא תרגיל, יכול להיות שאולי זה משהו אחר, בואו נתכנס, אמן. אמרו לי שהיו כאלה, היו 2. רמ"חית בשב"כ, שזה ראש מחלקה, ועוד קצין מ-8200, בדרגת אלוף משנה. אמרו, אולי נתכנס ונדבר, לא בטלפונים. אגב, הם לא חשבו שיש מתקפה.
אבל לא הרגיש להם טוב. יש שם תהליכים מוזרים, צריך לדבר עליהם, לחקור אותם. ולא מפוזיציה ולא מאג'נדה. עכשיו, זה לא יכול להתקיים שאותם מפקדים או ראשי המערכת שקשתו נמצאים. אותו דבר שהפצ"רית לא יכולה לנהל את החקירה באמצעות הסגן שלה, מי הדליף שהיא בסוף, אתה מבין? הנה, קח את הפצ"רית כדוגמה קטנה. היא מנהלת את החקירה באמצעות הסגן שלה, מי הדליף את הסרטון. והיא אשמה. אז איך תראה החקירה? ככה זה נראה אותו דבר כרגע? אז אני יכול לך, זה בנוסח ההגבלה גם לארגונים האלה. כן. אתה בסוף עושה תחקיר שאתה עמדת בראש אתה אשם. כן. כאילו, אז אתה יכול לשנות את המפקדים, שיבוא מישהו, נחזיני בא, אין לו בעיה, הוא לא היה בשב"כ. הוא בא לתחקיר אמת, מבלי לחשוש מה המשמעויות על עצמו. בוא, זה הכי אנושי והכי טבעי שיש. כן. אז זה באמת הדבר הראשון. כן. אז יש רמטכ"ל חדש, ויש ראש שב"כ חדש. מה הדברים הבאים שצריכים להיות בחקירה לדעתך? בתחקיר? שימו את הדבר, אני לא יודע, אתה יודע, תציגו את השאלות הבעיות, ותנו מענה. למה לא היה ככה? תחקיר אמת, זה לא מסובך. כן. זה לא מסובך, יודעים לעשות את זה, עושים את זה בצבא, עושים את זה גם בשב"כ. כן. רק תעשו אותו הפעם בלי פחד. שימו את הקרביים על השולחן. יש לך זווית הסתכלות על האירוע באופן מאוד ייחודי, כי יש לך באמת את הסיפור בסוריה, שגם סוכר בעובדה שהיה מרתק לראות. מה לדעתך כן עבד שם, כי זה סיפור מאוד מוצלח, שלא עבד פה? לא, זה לא אותו אירוע, אתה יודע. הבדל שמיים וארץ. כן, אני אגיד לך מה דומה, סיפור הסיוע ההומניטרי, שבו כולנו לא הערכנו, כנראה את מידת העוצמה של הטרלול הזה שנקרא סיוע הומניטרי, כי אנחנו בגדול עוסקים מודה מהיום הראשון, כל פעם מכיוונים אחרים, זה היה כל מיני מקומות, אני מבין, אני חושב שהיום צה"ל אומר לעצמו reverse engineering, טעיתי בעניין של הסיוע הומניטרי, לא צפיתי נכון את העוצמות בטח את הלחצים המדיניים וכו', מה הדבר הזה יעשה? העניין של החמולות שאתה רואה שעכשיו מפורסם בעזה, כן. זה המתודה שהפעלנו בגזרה הסורית. אני חושב שהיה צריך קצת להפעיל אותה מוקדם יותר. אני לא יודע מתי בדיוק היא הופעלה, אבל אתה יכול להבין שעשו cut and paste מהאופן הפעולה שם, העבירו לעזה. הדבר הזה מהווה איום אסטרטגיה על חמאס. כי חמאס מבין שאם יבוא מתוכו ההתקוממות, זה הסוף שלו. כי הוא לא יתפרק מנשקו, הם יפרקו אותו מנשקו. ולכן פה, ככה, בזה זה דומה. לגבי השאר זה הרבה ניואנסים וכו'. אבל הדברים האלה טוב שיעשו במחשכים, ולצערי פוליטיקאים לא אחראים כמו אביגדור ליברמן, טרחו לספר לכולם שאנחנו מפעילים חמולות וזה. מה אתה חושב על זה? שמע, זה חוסר אחריות ממדרגה ראשונה. אני אומר לך, בן אדם היה שר ביטחון. אתה היית שר ביטחון. אתה יודע כמה דברים אני יודע ואני לא אומר, מה זה הדבר הזה? אין לך אחריות אישית, הרי אתה מבין את המשמעות של מה שאתה אומר. למה אתה חושף סוגיה רגישה? מה, חוץ מלהשיג רייטינג ולקושש קולות כי אתה עכשיו בשנת בחירות? למה? אתה היית שר, אתה יודע, אם הוא לא היה שר ביטחון, לא הייתי כועס. אתה אומר, הוא לא מבין, אהבל. היית שר ביטחון. היית שר ביטחון. מה כזה חמור בזה בעיניך? למה לחשוף את העובדה שצה"ל, שב"כ מפעיל באופן חשאי חמולות בעזה? למה? ונותנים להם נשק וזה. למה לחשוף את זה? למה? עבדו בשקט. מה אתה עושה לאותם חמולות? שאתה חושף אותם? אתה לא שם אותם בבעיה? למה? לגמרי. למה? אתה חושב שזה רעיון טוב? זה עבד הרי טוב באמת בסוריה. אני חושב שזה רעיון מצוין. כן. כן. ואני חושב שזה וקטור שצריך להתעצם. מה ברמה אבל תפעולית ארגונית? כי אתה ראית באמת מערך מודיעיני שעובד טוב. מה אתה יכול, איזה מין הפקת לקחים אפשר לעשות משם לפה? תראה, הסיפור הזה של שילוב בין עולמות, נקרא להם מבצעים מודיעיניים, ועולמות סיוע הומניטרי, הוא שילוב מצוין. כמובן בהסתכלות על הגזרה, על מה שקורה שם, ובניצול הזדמנות. ואני חושב שזה מה שעושים. אנחנו חיים באזור מאוד מאוד מורכב, ואתה יודע, לפעמים האויב של האויב הוא ידיד, והאינטרסים הם משתנים כל הזמן. אני שומע, מה אנחנו מדברים, חבורת יאסר אבו שבא, והם התהפכו עלינו. אוקיי, זה יכול להיות שזה נכון. אבל כרגע יש בעיה לטפל בחמאס, שהוא אויב מר, כבר ראינו מה הוא עשה. אז יודעים איך להתנהל. החוכמה היא אבל,
משהו game changer, זה מי שיעסוק בנושא, הם אנשי מקצוע. קרי, מפעילים, לא אנשי מנהל אזרחי. ברגע שמפעילים ינהלו את האירוע, הוא אירוע מוצלח. כי מפעילים יודעים לנהל את זה בפרספקטיבה אחרת. יש הרבה קצינים בצה"ל שיודעים לדבר ערבית. זה לא אירוע, יכול להיות שהם גדלו את זה מהבית, יכול להיות שהם בני העדה הדרוזי, יכול להיות הרבה דברים. יודעים ערבית. אבל לדבר עם ערבים, זו אומנות אחרת. אני פה מגלם את זה, זה גם לדעת ערבית, אבל גם DNA, תרבות, מנהגים. יש גם הבדל בין כל חמולה וחמולה. בדיוק. ולכן, אם אני לוקח אנשים שיודעים לדבר עם ערבים, לנהל את המשימה, אני אומר לך באחריות, המשימה הזאת תהיה מוצלחת מאוד. אתה מאמין בצה"ל הנוכחי שיכול לעשות כזה דבר? כן. כן. כן, בטח. מאחר ואני יודע גם מי הדמויות שנמצאות באזורים האלו, אז כן. ודאי. האם צה"ל באמת שכשל, זה אותו צה"ל של היום? קודם כל, צה"ל, יש פה איזו הפתעה לכולנו. זוכר, אמרו דור הטיק-טוק על הצעירים, המפונקים, כל הוכיחו לכולם שהם יותר טובים מדור של 73. אמר את זה אביגדור קהלני, אני נולדתי ב-73, הוא אמר את זה. ואגב, זה אחת הטעות של חמאס, של סינואר, שהוא לא הבין נכון את האירוע, הוא חשב שצה"ל מפורק ומפולג, וזה באמת מפונקים, והוא יקרוס. הוא קרס כמה שעות בהתחלה, אבל אחרי זה עם כלבי, והסתער, אתה רואה דור של מפקדים, המפקדי המג"דים, המח"טים, מפקדי האוגדות, כולנו התוודענו לאנשים פשוט מדהימים, אז לפחות, אתה יודע, ממלא אותנו קצת בתקווה שדורות הבאים, כי הם יהיו האלופים והרמטכ"לים וכו'. כן. אני אגיד לך מאיפה אני חושש, אבל בגלל שלא מבצעים תחקיר עומק כמו שצריך, אנחנו לא מפיקים לקחים כמו שצריך, אז זה כן. הארגונים האלה עדיין חולים במחלות. אבל זה לא האשמה של הלוחמים, זה המפקדים. בוודאי שלא הלוחמים, כן. אבל זה, אתה צודק, אבל אני חושב שנגיע לשם. אגב, אתה יודע למי יש תפקיד חשוב? הכי חשוב? תקשורת. אתה גם תקשורת. כן. פודקאסט סוג של תקשורת. חד משמעית. תקשורת. לצערי לא כולם אחראים, לא כולם זה, אבל תקשורת אמיתית לא מניחה לעניין. היא חושפת וחושפת, כן. באחריות. זה מה שאני מנסה לעשות. ושם לציבור, בסוף הלחץ הציבורי יוצר את הדבר הזה. זה הזירה הכי חשובה. אני במקום הזה מאוד מיואש, כי אני רואה את האחיזה של הקבוצות מסוימות. נכון. בכל כך הרבה גורמים. נכון. ממש, אתה יודע, המפרסמים בערוץ 12 זה קוקה קולה ושטראוס וכל אלה. מיודדים הרי עם כל הגורמים בכל המקום. אתה יודע, אני מופיע אצל איילה חסון, רק בשנה וחצי האחרונות, אני לא איש תקשורת ולא... ודיברנו על זה לא מזמן, ואמרתי, את יודעת, התברר לי מה אני עושה אצלך בפאנל, או בכלל בסביבתך. זה השירות מילואים שלי. ככה אני משרת את עם ישראל. איך? בזה שאנחנו מדברים על... תראה, כך פרשת שדה תימן, היא לא עזבה את זה מיום הראשון. היא לא הניחה לזה. עד למצב שאני אמרתי, תגידי, לא הגזם? היא לא הניחה לזה. כי בבטן, משהו לא הסתדר. ולתחקירים, וככה אתה מגיע לחקר האמת. אם לא היו מדברים על זה, לא היה לחץ ציבורי, זה לא היה יוצא. ככה זה עובד, חבר'ה. ממש. תקשורת, יש לה המון כוח, היום אני יודע את זה. יש לה המון כוח, בהינתן שהיא מנתבת את הכוח שלה למקומות הנכונים, ולטובת הציבור, ולא משום פוזיציה, אג'נדות, או כן ביבי או לא ביבי. כי, אתה יודע, זה אחד אומרים את זה, מכלבי השמירה על הדמוקרטיה, זה ממש כך. כן. ההדלפות, אני לא בעד הדלפות, ראינו דוגמה לשדה תימן שההדלפה שיצאה משליטה, אבל בסוף שאנשים באים ומספרים, אני לא יכול לא להתמודד עם זה. ואני מקווה שאנשים יבואו ויספרו מה קרה, מי שיודע. כמובן באחריות, אני לא מעודד אנשים לא לעשות עבירות ביטחון מידע ומסמכים וסיפורים, לנהוג באחריות. זה בעצם מאנשים שיבואו ויספרו בעצמם, או מלחץ לייצר תחקיר אמיתי בתוך זה? הכל נכון. הכל נכון. שיבואו מי שגיד, התחקיר הזה אחרת. רטטו פה בתחקיר, לא לקחו. אז אנחנו ניקח את זה בתקשורת ונדבר על זה, ואז הדבר הזה ייצר מומנטום. אני מקווה, כן? אני לא יודע. זה לא פשוט, כי יש פה הרבה עניינים מסווגים. אתה מבין? האירוע הזה הוא מאוד חשאי, בטח אירועי הלילה. ברור.
ומי שאמון על החשאיות אוהב להגביר את החשאיות, מעט להגן על עצמו. בסדר. כן, זה לא, זה אפילו לדעתי עניין ההסתרה, הוא נמצא בתוך ה-DNA של... זו תשובה אחת אפשרית. כן. בהקשר של נתניהו בכללי, כל הסיטואציה סביבו. תראה, מה אתה חושב עליו? אני מעולם לא פגשתי את ראש הממשלה נתניהו. פגשתי אותו שהייתי בצבא, אז אולי הייתה פגישה אישית, הוא בא לצפון, והיינו הרבה קצינים שנפגשו איתו, וכל מיני סוגיות כאלה ואחרות, אז מעולם לא פגשתי אותו מאז. לא מבאי ביתו, משפחתו וכו'. ואני אומר לך, שיש לנו מזל שהוא ראש הממשלה, אז אתה רואה מה קרה פה בשנתיים האחרונות, מי יכל לעמוד בלחצים הללו? אני אומר לך, מי יכל לעמוד בזה? מי יכל לנהל את הזירה המדינית שמצטברת, זירה מאוד מאוד קשה, גם בממשל ביידן, גם בממשל טראמפ היא מורכבת, לא לחשוב. ועם הצבא וכל מה שהוא תמיד שומר על ממלכתיות, לדעתי הוא על אנושי, באמת. הוא על אנושי במובן הזה, תראה, אני בן 52, אם אני רואה את הלו"ז שלו, איך הוא עובד. עכשיו, הוא לא, אתה יודע, עובר מבית קפה למסעדה ולחבר'ה. כל דבר זה בום, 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 מבוקר עד לילה. הוא מבוגר, הוא לא בחוץ צעיר, הוא עדיין מתפקד והוא חד, זה פשוט לא יאומן. תראה, לגבי מידת אחריותו לאירועי ה7 באוקטובר וכו'. אני חושב שאנחנו צריכים קודם כל לשמוע את גרסתו לאירוע. ואת זה לא שמענו, רק שמישהו אשם, והמזוודות קטר וברדלולוב, אבל לא שמענו אותו. ואני חושב שטוב יעשה ראש הממשלה באיזשהו שלב, לא יודע מתי, שינהל ראיון עיתונאי בנושא הזה. שיחה עם הציבור, יבוא ויפרוס את משנתו. אחרי זה תהיה ועדת חקירה ודברים ייבחנו מה בדיוק הוא צריך לפרוס? הרי הוא כן דיבר כבר כמה פעמים בתקשורת. לא, הוא לא דיבר, אבל על זה. באיזה אופן? יגיד, חבר'ה, מה הוא מרגיש לגבי ה7 באוקטובר? מה הוא חושב מידת אחריותו ב7 באוקטובר? על כל האירוע. אנחנו רק שומעים מה הוא אשם, לא אשם, כן אשם. הוא לא אומר את דעתו. עכשיו, כל זורקים לאוויר, אתה יודע, כאלה ואחרים. זה... שהיה 9/11, אני לא זכרתי שהאמריקאים אמרו בוש אשם. לא אמרו בוש, הנשיא. שזה אירוע, אתה יודע, מקביל אלינו בהיקפים. ואני באמת חושב, למה אני אומר לך שצריך לעשות את זה בשיחה, נניח עיתונאית או ראיון כזה, או פודקאסט אפילו אגב. כי בסוף אנחנו הציבור צריכים להחליט, לא התקשורת. אנחנו הציבור שנלך לבחירות, צריכים להחליט האם ראש הממשלה נתניהו, בהינתן שהוא ירצה להיבחר שוב, ראוי להיבחר שוב. הוא צריך לנהל את השיח הזה איתנו. עם הציבור, עם הימין, עם כל מי שאתה רוצה. ולפרוס את משנתו. איך הוא תופס את העניין? כי בסוף, ברור לכולנו שאירועי ה7 באוקטובר בראש ובראשונה, בהתחלה עד הסוף, הוא אירוע ביטחוני. הוא אירוע כל ביטחוני, הוא אירוע מודיעיני שב"כי בלילה, שמתחבר לצה"ל, שממשיך לביצועים הלא טובים של צה"ל בהתחלה, עד, אתה יודע, עיצוב המצב. זה אירוע ביטחוני. לא חשבו שראש הממשלה צריך לעלות על נמר ולהילחם. או לא חשבו שראש צריך את ההנחיות לחיל האוויר, לעוף ימינה או שמאלה, או לקדם טנקים. מה שכן אנשים חושבים, זה שראש הממשלה היה יכול לעסוק בדברים אחרים לפני האירוע, ועצם זה שהוא התעסק בדברים מסוימים... כן, אתה מדבר על הרפורמה המשפטית, ואתה מדבר על העובדה שבאו ראשי המערכות, ונתנו לו התראה שעלולה לפרוץ מלחמה, אז רק הם לא שכחו לומר שהם דיברו על הזירה הצפונית, ואני אומר להם, אם אתם באתם ואמרתם את זה, נתתם התראה, למה לא נערכתם? מה, הוא מנע מכם להיערך? שסיפרתם לו את זה, נניח אני מקבל את זה שלא עשיתם את זה מתוך אג'נדה או פוזיציה שאתם בצד של הרפורמה המשפטית. נניח, שאמרת לו, נניח ראש אמן, אמרת לו, אדוני ראש הממשלה, אני מתריע בפניך שמה שקורה בחברה הישראלית, עלול, לא הבאנו מזה, זה. כן. ולכן, הוא עם הרמטכ"ל, אני מבקש תוספת של 400 מיליון שקל, אני סתם אומר, המעט לחזק את מערכי ההגנה. אמר לכם לא? הרי לא, באתם, נתתם התראה, שמתם מכתב, יופי, עכשיו תעשו עבודה שלכם.
לכו תעשו את העבודה שלכם. הוא יכול, אם הוא היה מקשיב להם, הוא היה יכול להסב את אתה באמת מאמין שאם הוא היה נניח מחליט באותו זה, אין רפורמה משפטית, חמאס לא פותח במתקפה? לא, זה ברור שלא, שהעניין הזה... אז מה היה קורה? אבל זה, אם אנחנו מקבילים את זה לשב"כ ולאמן, ובבחינה מודיעינית אפילו רק, אז זה כן, עצם ההתעסקות בדברים אחרים, זה כן האשמה. מה זאת אומרת התעסקות בדברים? הוא ראש הממשלה, כרגע המדינה בוערת סביב רפורמה, הפיכה משטרית. כן. הוא ראש הממשלה עוסק בזה, מה לעשות? ביידי הוא לא כך עסק בזה, כי הוא היה מנוע. רק שהוא הבין שזה כבר יוצא משליטה, הוא אמר להם, אני מצפצף עליכם, במרכאות כמובן, אני ראש הממשלה עושה בחור ונכנס לאירוע וסגר את הבסטה. כן. הוא היה מנוע מלעסוק בזה. יש לו חתום על ניגוד עניינים. בגלל התיקים שתפרו לו. שתפרו לו. בוודאי, מה זאת אומרת? עוקב אחרי המשפט, נו, בחייך. מה אתה רואה? תקשיב, זה... אתה יודע, אנשים אומרים, זה לא בריא שראש הממשלה הוא 3-4 ימים בבית המשפט. זה נכון, זה לא טוב לנו. זה גם מוציא אותנו באמת בעולם, אני חושב על הערבים, איך הם מסתכלים על זה, אבל מילא. אבל זה משפט ציבורי. כך, אתה יודע, אני בכל התיקים, ובזה נסיים, בכל התיקים, ידעתי שהסיקור רועד זה חרטוט, שאפילו הם לא יודעים להסביר אותו לעצמם, מה הקשר בין סיקור רועד? להגיד על נתניהו שקבל סיקור רועד? רק משמיצים אותו, וזה שוחד וזה. ותיק 2000. תיק 1000 היה התיק שאותי הרגיז, כי איש ימין. למה? היה בו ניחוח של שחיתות אישית. כתה בעיני רוחך שפרסמו, בעיקר ערוץ 12-13, בהדלפות המגמתיות מהפרקליטות, במהלך החקירה, אני בעיני רוחי תמיד ראיתי מסעיות, נוסעות למעון ראש הממשלה עם שמפניות, וטנדרים עם ארגזי סיגרים. ככה זה היה נראה לי. אמרתי רבק, תשמע, זה לא מתאים. כאילו, בסדר, אתה ראש ממשלה, מגיע לך, סבבה, סיגר פה, סיגר, אבל כאילו זה לא נראה טוב. ואז מגיע המשפט. אני לא מדבר על הכשלים החקירתיים, שפתחו בחקירה בכלל בלי אישור של יועמ"ש, אמר את זה צבי חפקין עכשיו בעדות שלו. אני לא מדבר על זה. אני מדבר שבסוף מסתברת האמת הפשוטה, שהכמויות, זוכר, זה 700,000 שקל, זה 1,000,000 שקל. אתה אומר, רבק, מה קונים ב1,000,000 שקל סיגרים משמפניות? כמה אפשר לשתות? זה לא נראה טוב הסיפור הזה. אתה אומר, אבל תשמע, זה משטרה אומרת 1,000,000 שקל. זה דברים שהם חלוטים, אפשר לבדוק אותם. זה לא איזה אמירות, יש חשבוניות, יש... ואז אתה רואה שהכל זה חרטה ברטה. הכל זה חרטה. אתה אומר, תגיד, מה זה הדבר הזה? החשבוניות בכלל לא קשורות אליו, זה בכלל קניות של מילצ'ן, שחילק אותם אגב לאחרים, או בחול, ושואלים את רואה החשבון של המשטרה, רגע, אומר, לא נתבקשנו לבדוק. תגיד, זה לא אמיתי. מה זה הדבר הזה? כן. איזה רשלנות. זה תפירת תיק, ככה זה נראה. עכשיו, לא היינו יודעים את זה, אם לא היינו מגיעים למשפט. כן. לא היינו יודעים את זה. כי הם בנו על זה שהוא יפרוש, או שהוא לא יודע מה הוא יעשה. כן. אפרופו, למי שזה מעניין אותו, באמת, אצלי כנרת בראשי מדברת על זה, וגם יש לה את האולפן הפתוח, אבל... אני מכיר את תיקי נתניהו, גם אני מחמיא פה לחברתי כנרת בראשי בזכותה. היא, מההתחלה, מסקרת את זה, הייתי קורא את זה בפייסבוק, אתה יודע, יושב בבית, שבוז, לא שבוז, מדפדף, וואלה, הוא משתגע. בהחלט. היא, ואחרי זה אלי ציפורי, אבל כנרת מגיע לה הרבה חטא על זה. חד משמעית. ברשותך, אפשר להמשיך עוד קצת? בוא, עוד 5 דקות. נעשה עוד איזה 5 דקות, שפשוט אפרופו סיגרים ושמפניות, היה את המופע של טראמפ בכנסת. כן. וגם יש עכשיו משהו חסר תקדים של בסיס חדש בקריית גת, וגנרלים אמריקאים בבור בקריה, כל מיני דברים שבאמת מפתיעים אותנו. כן. מה אתה חושב על ההתערבות הזאת? האם זה חכם? גם בהקשרים המודיעיניים של הכישלון. תראה, קודם כל גנרלים בקריה זה לא אירוע חדש, תמיד יש, תמיד היו. המפקדה בקריית גת זה מצוין. מצוין, מדוע? תראה, תסתכל על עזה. יש לנו אינטרס שיבואו כוחות בינלאומיים לעזה. לא ערביים, אלא בינלאומיים. בטח לא הרשות הפלסטינית. מי יכול להביא אותם? רק האמריקאים. ברור. הבריטים לא יבואו אם זה לא האמריקאים. הצרפתים, האינדונזים, הסעודים. עכשיו, העובדה שהם הקימו את המפקדה הזו זה פשוט מצוין.
לוקחים את זה עוד פעם פוזיציה, צריכים מדינת חסות. לא. זו מפקדת התיאום וקישור לעזה. תקשיב טוב, זו גם תהיה המפקדה שתטפל בהגירה מרצון מעזה. כל מה שאמריקאים מערכים כהאב אצלנו זה מצוין. מה בנוגע לאובדן השליטה שלנו על הביטחון שלנו? לא, מה זאת אומרת? תראה, קרא בהסכם, זה כל סיסמאות נבובות וריקות מתוכן. אבל ראית כשביידן היה, איך בעצם... אבל אין ביידן, נגמר ביידן, לא רלוונטי. עכשיו יש את טראמפ. עד אז ייגמר בחייך. זה לא יימשך 3 שנים עכשיו בעזה. אנחנו צריכים לפרק את חמאס מנשקו, ולפרס את הרצועה. לא הולכים למהלך של 3 שנים. הפסקת האש שאנחנו עכשיו חיים תקרוס עוד כמה שבועות. אולי תקרוס מחר, באירוע קשה ברצועה. אגב, בגלל שחמאס לא רוצה להתפרק מנשקו. זה כל הסיפור. אנחנו רוצים לסיים את המלחמה. טוב לנו לסיים מלחמה בלי להילחם, אגב. זה חשוב. מי רוצה שחיילים ירגו? מי לא רוצה שהמילואימניקים יחזרו הביתה? מספיק. אבל הוא לא יתפרק. ולכן צה"ל יחזור ללחימה. אבל הפעם זה באישור אמריקאי. כי הם לקחו את ההובלה כרגע, אין מה לעשות. עכשיו, הם לוקחים הובלה לא רק... אנחנו מאוד מוטרדים מעזה. האמריקאים מסתכלים הכל בגדול. עזה זה קטן. זה רכיב קטן בפאזל. יש את עזה ויש את לבנון. ויש את סוריה, ויש את הסכמי אברהם, ויש את הסינים. עכשיו, מה לעשות, חבר'ה? אנחנו גם צריכים לדעת את מידת גודלנו, כמה שאנחנו מחזיקים מעצמנו, אתה יודע, אבל בואו. אנחנו לא יכולים להגיד לאמריקאים, טוב, תפציצו איתנו את פורדו, אבל פה לא. זה עובד לשני הצדדים. תקרא לזה מדינת חסות, זה לא חשוב. זהו, כן, אפשר. זה לא חשוב, כל עוד אנחנו מממשים, או מגיעים להשגת היעדים האסטרטגיים הישראלים, מה זה משנה איך קוראים לזה? מה זה משנה? למה מהעולם הרגשי הזה של המדינה מה זה חשוב? יש יעדי מלחמה, שהם עיקר המחזרת החטופים, אנחנו אוטוטו מקווים שנסיים את זה, החללים נשארנו עם כמה 7, אחרי אתמול, גם מתוכם 2 זרים, נשארו 5, לא שאני מזלזל בזרים, אבל אתה יודע, אני ערך הקודמים, אנחנו אוטוטו שם. ואז צריך לפרז את הרצועה, קרי אין נשק, ולפרק את חמאס מנשקו. מה אכפת לי אם זה עושים את זה האמריקאים בריקודי צ'רקסיה עם האינדונזים? בואו, מה אכפת לי? מה זה התפיסה המטופשת הזו? אבל זה איך אתה רואה בפועל את ההתערבות שלהם לקחת בפועל מחמאס את נשקו? זאת אומרת, הם לא יכולים. אז זהו, מה אתה מדמיין? יוצאים עם דגל לבן? לא, מה שיקרה בסוף, זה לא יקרה פשוט, אני אומר לך. אלה הם כן, אתה יודע, אני אופתע, והם... אתה אומר, אבל זה לא ייקח 3 שנים. מה פתאום? מה יקרה? הפסקת האש בשבועות הקרובים קורסת. ואז מה? והצעה נכנס למהלך של 2-3, הוא גומר את העסק, זהו. איך זה נראה, גומר את העסק? הוא נכנס למלחמה, מתחילה עוד פעם מלחמה. 3 אוגדות, 4 אוגדות, התאמרנו. אבל הפעם, בלי חטופים. כן. הפעלת אש חופשית. בלי פחד, מנהרות, הכל. כן. לא צריך לשלוח חיילים לסכן אותם, לא שום דבר, אש, הכל באש. להזיז את האוכלוסייה ימינה, להחזיז את האוכלוסייה שמאלה, והכל בגיבוי בינלאומי. זה כל היופי, האמריקאים יגידו, מה שאתם רוצים, כמובן על פי חוק. מה? זה לא יקרה עכשיו, אנחנו כאילו, אתה יודע, נתחיל מסעים ומתנים עם חמאס במשך שנים, לא. כן. זה הולך לשם. טוב. ויש לנו גיבוי בינלאומי להכל. אז מה, גם על זה מלינים? אתה מבין, כי זה הכל פוזיציה. הכל זה הסתכלות של טוב, לא טוב, זה הממשלה הזאת. למה? מספיק, עם ישראל. יש אינטרס לכולם, מה זה חשוב? שמאל או ימין, מה, אין מילואימניקים שמאלנים, ימנים, כולם שם. כן. אף אחד לא רוצה שילחמו, אבל לדעתי לא תהיה ברירה אם ילחמו. מה אתה אומר? כן. מרתק. טוב, אתה איש עסוק. תודה רבה. כן, אתה איש עסוק, נחזיר אותך לעיסוקיך. תודה רבה. ממש תודה. היה כיף. היה באמת מרתק, ממש תודה שהיית. בכיף. תענוג.